בואו. לאן הולכים? לאן נוסעים? באילת. באילת? ולחום את הדולפינים שם. ואז תורך שם, ואז לסושי. נכון, נכון, גם סושי. איזה מדבר מקודם עברנו? איזה נחל עברנו מקודם? ירון, מה אתה אומר על הכובע הקש הזה שלי? כמו פיירים. יפה או לא? יפה. אוקיי, אז פה זה הבית שלנו. מתארחים בעין המפתח. בואו נפתח ונראה מה יש לנו פה. הם יבואו היום. יש חתולה. מה אתה אומר, יהודי? על הבית? טוב, בוא תעלה למעלה, בוא נראה איפה אנחנו נשען הלילה. תראה לי איפה המקלחת עוד פעם. נחמד, אה? כן. קול. וכאילו... מה קרה? תנסה לצאת, אתה יכול, אני מאמין בך. אני מאמין בך. תנסה לצאת. יהודי, תאמין בעצמך. עכשיו אנחנו הולכים לחוף של מוס.
המסעדה שם, איפה שהכחול הזה, אתם רואים? אתם רואים את הסל של את הכחול? שם המסעדה. Pago. בלי חמורים. מה, אתה חמור בעצמך? מה, זאת החיה שאתה הכי אוהב? לא. זאת החיה שאתה הכי אוהב, שאתה כבר נמד חמור? לא. אוקיי. ארנב אחד. לא, לא ארנב אחד. די. ספרי, נסים. כבשה אחת. דרקון אחד. עוד. מה דרקון? מה זה קשור? בוקר אור חמוד שלי. טוב, אני רוצה לנו את הנופה יפה שיש לנו מפה. אה, זה יפה, אה? אנחנו הולכים היום לאכול דולפינים. אחרי הבוקר. הולכים לקנות אוכל בסופר? טוב, קנינו קצת אוכל פה בסופר הזה. ועכשיו מה התוכניות? ללכת למקדונלד'ס? לא, נכין את האוכל בבית, נעזור לארוחת בוקר. נכין את האוכל בבית? בחדר. לא, אחר כך נלך למקדונלד'ס. איזה ארוחה עשינו לנו, אה? אתה בוא? את הכל! איך קוראים לסרט שראינו? עידן הקרח בחלל. עידן הקרח בחלל. אהוד, איך היה הסרט? טוב או לא טוב? טוב.
טעות, ירון. ראשון, אוקיי. סופרים כבשים. אוקיי, ניתן לי לירון, אנחנו סופרים כבשים. אתה תתחיל, אבא. טוב, אני מתחיל, אוקיי? כבש ראשון. ראשון. נראה לי החתולה הזאת אוהבת אתכם. אוקיי, ילדים, היום האחרון שלנו באילת. אתם יודעים? מה התוכניות להיום, אתם יודעים? למצפה הימי. אחרי זה נטבע קצת במים ונזוז. הנה ארוחת הבוקר שלנו. אנחנו במצפה הימי. טוב, תעלו לגשר. וואו, תראו איזה יופי. איזה מקום יפה, אה? תראו את הצו הזה. איזה צו ענק, אה, ירון? עולם הטריפים. שלום לחדר, נעשה כניסה את הדברים, אני נתראות בעולת, אני לא מבין לחדר. תענוג שחופשה איתה לנו, עכשיו נראה חרוכה לפתוח.